לעצור, ועכשיו אני רוצה להזמין את המרצה הראשונה, חברתי הטובה יונינה אלדר מהטכניון. יונינה זה סיפור מעניין, אז אני לא אספר הרבה סיפורים, ביקשה ממני לא להביך אותה. לא, קצת. לא להביך, אז אני לא אביך. יונינה היא מתנחלת, היא גדלה בשומרון. אבל האבא שלה, שהוא רב די ידוע, אמר לה, תלכי ללמוד פיזיקה מתמטיקה, או פיזיקה הנדסת חשמל במקרה ההוא, באוניברסיטה רגילה, לא אוניברסיטה דתית ולא שום דבר, אוניברסיטה רגילה, אז היא עשתה את התואר הראשון בהנדסת חשמל ובפיזיקה באוניברסיטת תל אביב, הייתה מצטיינת נשיא, ואז נסע עם הבעל שלה, שהוא רב, ל-MIT, לעשות שם דוקטורט. ואחרי שסיימה את הדוקטורט, הגיעו, התחילו להגיע כל מיני הצעות מאמריקה, אבל בגלל ציונות, הם חזרו לארץ. והיום יש לה 5 ילדים, כולל אחד קטן מאוד, ובין לבין, היא הפרופסור הכי צעיר אי פעם בטכניון, כנראה הפול פרופסור הכי צעיר אי פעם, היא הפכה לפול פרופסור בגיל 36. בדקנו את הרשומות בזמנו כשהיא זכתה, וככל הנראה שהיא זאת, והיא מנהלת אימפריה של מחקר ומשפחה, ועוד כל מיני, וידיים בתוך התעשייה, במיוחד בתעשייה שהביומדיקל, חלק מה שהיא עושה, יש לו אימפקט ממש על מדעי הרפואה, ועוד כהנה וכהנה. וחוץ מזה, אחר כך היא הייתה באקדמיה הצעירה, ויזמה, יוזמה מאוד חשובה, שקוראים לה יוזמת הפוסט-דוקטורנטים, כי יש לנו בעיה בישראל להביא פוסט-דוקטורנטים מוצלחים לארץ, זה הכל התחיל מיוזמה שלה. השנה נבחרה לאקדמיה הלאומית למדעים. אנחנו מאוד גאים שהיא שם. עכשיו אני אזמין את יונינה לדבר על המחקר שלה. תודה רבה ותודה מוטי על על הדברים. קודם כל אני רק רוצה להמשיך באיפה שמוטי ציין לגבי נשים, אז אני אגיד רק, אני רואה שיש פה נשים בקהל, ואני בוודאי ובוודאי ובוודאי שמחה כל מי שרוצה, לא משנה באיזה תחום, לדבר, להתייעץ, לשמוע חוויות אישיות. אני חושבת שלפעמים, בתור אישה, לפעמים זה הכי חשוב, לא לשמוע ככה רק מלמעלה, כן, זה חשוב וכולי, אלא את הפרקטיקה. איך עושים, איך כדאי להתארגן, איך, כמו שמוטי אמר, מגדלים בעל, שגם לפעמים צריך לגדל, וילדים וכולי וכולי, אז אני בהחלט מזמינה כל מי שרוצה לפנות אליי בכל צורה, היום, במייל, בטלפון, אני תמיד, זה נושא שאני תמיד שמחה, אם אפשר לעזור ולדבר עליו, אז קחו את זה לכן, ואתם יכולות להעביר הלאה גם לחברות מכרות וכולי. טוב, אז זה ככה באמירה לגבי פוסט-דוקטורנטים. אני רוצה קודם כל לברך פה את כולם על היותכם מלגי אדמס. זה בהחלט כבוד גדול וגם פותח בפניכם הרבה מאוד אפשרויות. ואני רוצה גם לאחל לכם שתשכילו לנצל את ההזדמנויות האלה. לפעמים יש לנו הזדמנויות ולא תמיד אנחנו יודעים לנצל אותן. אז באמת אני רוצה לאחל לכם שתשכילו לנצל את ההזדמנויות, וכמובן את הכישרונות ואת היכולות שלכם שבגלל זה נבחרתם. כמו שגם מוטי ונילי אמרו, להועיל לעולם המדע בכלל ולעולם המדע במדינת ישראל בפרט. אז בזה נעבור לחלק הטכני. אז אני רוצה לדבר היום על איך אפשר לנסות לשחזר מידע שהלך לאיבוד במעבר מהעולם האנלוגי לעולם הדיגיטלי. אז זה הנושא. אז כמו שכולם פה יודעים, אנחנו חיים היום בעולם דיגיטלי. כלומר, היום כמעט כל האיבודים נעשים באמצעות מחשבים. למעשה אנחנו חיים במה שנקרא היום המהפכה הדיגיטלית, שמשפיעה על כל תחומי החיים. אם זה תקשורת, לכולנו יש טלפונים סלולריים כמובן, בידור, עסקים, מכשירים מדעיים אפילו היום בנויים על אמצעים דיגיטליים, מכשירים רפואיים, שזה נושא שאנחנו מתעסקים איתו הרבה. הכל היום עובד על עקרונות דיגיטליים. אז מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו רוצים לאבד איזשהו אות, כמו למשל כאן הצליל הזה שיוצא מהגיטרה, במקום לבנות איזשהו מעגל חשמלי שמאבד אותו באופן ישיר, אנחנו דוגמים אותו, מתרגמים אותו לביטים, לרצפים של אפסים ואחדים, ואת הביטים האלה אנחנו מאבדים במחשב על ידי איזשהם אלגוריתמים מתמטיים. אז חלק מהיתרונות של העיבוד הדיגיטלי זה שבאמת מאוד קל או קל יחסית להפעיל כל מיני אלגוריתמים מאוד מתקדמים, זה בסך הכל מתורגם למתמטיקה, ואחר כך לשורות קוד במחשב. זה הרבה יותר קל מאשר לבנות, כמובן, מכשירים ייעודיים לכל צורה של עיבוד, ובנוסף, הרבה יותר קל לאחסן מידע. נכון, יותר קל לאחסן מידע על המחשב, מאשר למשל בקלטות אנלוגיות, כפי שנעשה פעם.
טוב, אז זה ככה קצת להעיר את כולם. אז השיר הזה שמי שמכיר ככה דברים דיגיטליים, כיף לקרוא את המילים שלו, אז השיר ככה די מצחיק. יש כמובן את הוורסיה הישראלית של אלון אוליארצ'יק, אני בחור אנלוגי בעולם דיגיטלי, אבל זה גרל, זה יותר מתאים. אז ג'ודי גורמן היא כמובן לא מהנדסת, כן, היא זמרת פופ, אבל השיר קולע בצורה מאוד יפה על התהליך הזה של הדגימה. אז אמרנו שיותר ויותר מהעיבוד נעשה היום באמצעים דיגיטליים, כן, בעולם הביטים, אבל האותות הפיזיקליים הם רציפים, הם אנלוגיים, הם לא דגומים. אוקיי, אז אם אנחנו מקשיבים למוזיקה למשל, אז כמובן האות שאנחנו שומעים הוא אות פיזיקלי, והשאלה איך אנחנו עוברים מהאות האנלוגי לעולם הדיגיטלי. אז זה נעשה על ידי ממיר שקוראים לו Analog to Digital Converter, ADC, והממיר הזה למעשה דוגם את האות ולאחר מכן מעביר את הדגימות לביטים. אז הממיר הזה פועל בשני שלבים, כאשר כל שלב נשלט על ידי פרמטר אחר. יש לנו את קצב הדגימה וקצב הביטים. אז בשלב הראשון אנחנו לוקחים את האות הפיזיקלי האמיתי, שאותו אנחנו שומעים, והממיר דוגם אותו בנקודות זמן מסוימות. אז במקום שיהיה לנו את האות הרציף הכחול, אנחנו מייצגים את האות על ידי הדגימות האדומות. אוקיי? אז אלה דגימות בזמן. ויש כמובן תיאוריות מתמטיות מאוד מאוד יפות למתי אפשר לשחזר את האות הרציף, את האות הכחול, מתוך הדגימות. אוקיי? אז התיאוריות האלה נקראות משפטי דגמה, דגימה, sampling theory, והתיאוריות הראשונות נחקרו בערך לפני כ-100 שנה, זה התחיל מעבודות של ויטיקר בקיימברידג' וקוטלניקוב ברוסיה. במקביל, נייקוויסט, שתכף נראה את משפט נייקוויסט המפורסם, נייקוויסט למעשה היה מהנדס בבי-לאבס, שהוא הסתכל יותר על הפרקטיקה של המשפט. איך אפשר להשתמש במשפט הזה כדי להעביר מידע בצורה יותר יעילה בקווי טלפוניה. אוקיי, אז הוא היה מהנדס והם היו מתמטיקאים. אז זה השלב הראשון שנשלט על ידי קצב הדגימה. השלב השני זה שלב הקוונטיזציה. אנחנו למעשה לוקחים את הדגימות, אנחנו לוקחים את הנקודות האדומות, ועכשיו אנחנו נייצג אותו, את הנקודות האלה, על ידי מספר סופי של רמות, מספר סופי של ביטים. כאשר מספר הרמות נקבע על ידי קצב הביטים, כמה ביטים עומדים לרשותנו. אוקיי? עכשיו, בשלב הזה, נקודות שונות ימופו בסופו של דבר לאותה רמה, פשוט על ידי קוונטיזציה. אז התיאוריה הזאת של קוונטיזציה, מה שנקרא ב-Information Theory Source Coding, נחקר על ידי שנון ב-1948, שנה שנעשו בה הרבה דברים. וכל התיאוריה של source coding אומרת לנו איך לפזר את הביטים בצורה הטובה ביותר כדי להביא למינימום את השגיאה בייצוג האות. אוקיי, אז אנחנו רואים שבמעבר מהעולם הפיזיקלי האנלוגי לעולם הבדיד הרציף, יש בעצם שני מקומות שמידע הולך לאיבוד. קודם כל כאן אנחנו מאבדים מידע זמני, נכון? אנחנו לא יודעים מה קורה בין כל שתי נקודות, וכאן אנחנו מאבדים מידע באמפליטודה, יש לנו דגימות שונות שבסופו של דבר יקבלו את אותה רמה. ולכן השאלה האם אנחנו יכולים להתגבר על העיבוד הזה של המידע, או שכאשר אנחנו עושים עיבוד דיגיטלי, פשוט מידע הולך לעיבוד ואכלנו אותה, כן? אז כמובן אפשר להתגבר על העיבוד הזה ברמה כזו או אחרת, אחרת לא היה לנו עיבוד דיגיטלי, אבל השאלה כמה אפשר לשחזר מתוך המידע, ואיך אפשר לשפר את רמת השחזור. אז כמובן השאלה האם אפשר לשפר או לשחזר, תלוי במה אנחנו יודעים על האות. אוקיי? אם אנחנו לא נדע כלום, אז אנחנו לא יכולים לנחש מה קורה בין דגימות. אז זה בוודאי תלוי במידע הפריורי שיש לנו על הסיגנל. אז בואו נסתכל על דוגמה, הנה יש לנו פה איזשהו סיגנל כלשהו, ואנחנו דוגמים אותו. אז בסופו של דבר יש לנו רק את הנקודות הכחולות. אוקיי? אנחנו לא יודעים מה היה האות האדום המקורי, נותנים לנו רק את הדגימות, ואני שואלת אתכם מה היה האות. אוקיי? אז כמובן אתם יכולים לנחש את האות המקורי, נכון? האות המקורי אכן עובר בין הדגימות. אבל כמובן ישנן הרבה אותות נוספים שגם יעברו בין הדגימות. הנה שתי דוגמאות לאותות שיתאימו בדיוק לאותם דגימות, ובעיקרון אין לנו דרך לדעת מהו האות הנכון, כי הם כולם מתאימים לדגימות. אוקיי, עכשיו אתם רואים כאן שהאותות האחרים האלה שציירתי, הם אותות שמשתנים הרבה יותר מהר מאשר האות המקורי. אוקיי? ולא במקרה. האינטואיציה כאן זה שאם אנחנו נגביל את מהירות השינוי, אם נגיד מראש האות שלנו משתנה מספיק לאט, אז יש סיכוי שנוכל לשחזר אותו מתוך הדגימות, וזו אכן האינטואיציה שהיא בבסיס של משפט נייקוויסט המפורסם. אז אפשר לתרגם את האינטואיציה הזאת למשפט מתמטי, שזה משפט נייקוויסט, ומה שמשפט נייקוויסט אומר זה שאם אנחנו רוצים לשחזר אות מתוך הדגימות שלו, אנחנו צריכים לדגום אותו בקצב, כלומר מספר הנקודות ליחידת זמן, צריך להיות בקצב שהוא לפחות פעמיים התדר הכי גבוה בסיגנל, וזה מה שנקרא תדר נייקוויסט. אז למעשה אנחנו לוקחים את האות, מסתכלים עליו בתחום התדר, מסתכלים על רוחב הסרט שלו, והתדר הכי גבוה שלו קובע את קצב הדגימה. אוקיי? אם אנחנו דוגמים בקצב הזה, אנחנו יכולים לשחזר את האות, ויש גם נוסחת שחזור מדויקת לאיך אפשר לשחזר את האות, וזה נוסחת שחזור שקל לממש אותה באמצעים חומרתיים.
אז המשפט הזה של נייקוויסט הוא למעשה אבן היסוד בכל עיבוד דיגיטלי שיש לנו היום, כל מכשיר דיגיטלי שאתם מחזיקים ביד, יש בו דוגם שדוגם בלפחות קצב נייקוויסט. אוקיי, אז היום בתעשייה כל הדוגמים הם בקצב נייקוויסט ואפילו יותר, בשביל להתגבר על רעשים, אז הרבה פעמים דוגמים בקצבים גבוהים יותר. אבל המינימום הוא קצב נייקוויסט, ולולי המשפט הזה, כנראה שהמהפכה הדיגיטלית לא הייתה קיימת. אז המשפט מאוד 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 בסיסי וחשוב. אוקיי, אבל מה הבעיה? אוקיי, אם לא הייתה בעיה, אז לא היינו מדברים. הבעיה היא שביישומים מודרניים, המשפט הזה הרבה פעמים בעצם מהווה צוואר בקבוק. אוקיי, והעניין הוא שהיום אנחנו נוטים להשתמש באותות שהם יותר ויותר רחבי סרט, אנחנו רוצים להעביר יותר ויותר מידע, למשל בערוצי תקשורת, או אם אנחנו מסתכלים על אפליקציות של דימות, אנחנו רוצים לקבל רזולוציה טובה יותר, ורזולוציה טובה הולכת כמובן עם רוחב סרט גדול יותר, ולכן ממשפט נייקוויסט, אם יש לנו רוחב סרט גדול יותר, זה גם אומר קצב דגימה גבוה יותר. אוקיי, עכשיו קצב דגימה גבוה הוא בעייתי מכמה סיבות. קודם כל, הדגימה נעשית בחומרה, זה עוד לפני השלב הדיגיטלי. נכנס הסיגנל האנלוגי ואנחנו דוגמים אותו כן בחומרה, וככל שקצב הדגימה הוא גבוה יותר, החומרה מסובכת יותר, היא גוזלת יותר אספק, היא לוקחת יותר מקום, זה מאלץ אותנו להשתמש במכשירים מאוד גדולים, וגם זה באמת נורא קשה. אוקיי, אי אפשר היום לדגום בקצב כרצוננו. אם אנחנו רוצים למשל דוגם בכמה ג'יגה היום, זה יכול לענות 50 מיליון יורו לדגום בכמה ג'יגה, וזה בוודאי לא משהו שאנחנו יכולים למשל להכניס לתוך טלפון סלולרי. אוקיי, גם ככה המכשירים האלה מספיק יקרים גם בלי זה. אז זה הופך להיות מאוד מאוד בעייתי. בנוסף, אם אנחנו דוגמים בקצב גבוה, אז יש לנו הרבה מאוד דאטה, נכון? אז אני מניחה שכולם פה שמעו, זה buzzword שמשתמשים בו היום בהרבה מאוד כיוונים, אבל את כל נושא הביג דאטה. אז חלק מהביג דאטה זה שפשוט אנחנו יוצרים יותר מדי דאטה, ויש לנו ביג דאטה. אוקיי, אז אם אנחנו דוגמים בקצב גבוה, יש לנו הרבה מאוד ביטים שאנחנו צריכים לעשות איתם משהו, אנחנו צריכים לאחסן אותם, אנחנו צריכים לשדר אותם, אנחנו צריכים לאבד אותם, וגם זה הופך להיות מאוד יקר ומאוד בעייתי. בנוסף, בהקשרים מסוימים, למשל בהקשרים רפואיים, קצב הדגימה מתורגם לכל מיני דברים פיזיקליים. אז בהקשרים של הדמיה הרפואית, למשל, שזה נושא שאנחנו מתעסקים איתו הרבה, קצב דגימה גבוה אומר, למשל, ב-MRI, זמן צריקה מאוד גבוה, כי אנחנו צריכים לקחת הרבה חתכים. בהקשר של CT, זה אומר מינון קרינה גבוה. אז יש כאן טרייד-אופים שונים, זה לא רק העניין של המחיר של החומרה או האספק של החומרה, אלא יש כל מיני מדדים פיזיקליים שמושפעים מקצב הדגימה הגבוה. ולכן בסופו של דבר, קצב הדגימה הזה שהוא באמת אבן היסוד בכל רכיב דיגיטלי, הוא הופך להיות מאוד בעייתי, והיינו רוצים להקטין אותו. השאלה, האם אנחנו יכולים לשחזר מידע אם דגמנו בקצב יותר נמוך מנייקוויסט? בעצם אמרנו שנייקוויסט זה הלימיט, אי אפשר יותר נמוך מזה, אבל בכל זאת אנחנו רוצים לשאול, אוקיי, הנה שאלות מעבר לאופק, האם בכל זאת יש דרך שבו ניתן להוריד את קצב הדגימה? אז נשאיר אתכם קצת במתח לפני שנענה על השאלה, ונסתכל על בעיה אחרת שהיא נראית מאוד שונה, היא בעיה מאוד מאוד בסיסית במדע, לא קשורה למגבלות הנדסיות, אבל אנחנו למעשה נראה שמאוד מאוד דומות מבחינה מתמטית. זה בעצם שני צדדים של אותה מטבע מבחינה מתמטית. אז הבעיה שאני רוצה לדבר עליה כרגע היא בעיית סופר רזולוציה או בעיית כושר הפרדה. אז אנחנו יודעים שכל מכשיר פיזיקלי הוא מוגבל רוחב סרט. כלומר, אנחנו לא יכולים למדוד ברזולוציה זמנית, מרחבית ותדרית טובה כרצוננו. תמיד יש לנו מגבלה. אוקיי, אז לשם דוגמה, מהתחום של מוטי, אם אנחנו מסתכלים על מיקרוסקופ אופטי, אז אנחנו יודעים שאנחנו מוגבלים בגבול הדיפרקציה של אבא. אנחנו לא יכולים לראות פריטים שהם קטנים יותר מחצי אורך גל. אז זה אומר שאם אנחנו מסתכלים במיקרוסקופ אופטי, אנחנו נוכל למשל לראות תאים, אבל לא נוכל לראות חלבונים ומולקולות קטנות. אם רוצים להסתכל על הקשרים אחרים, שאנחנו משתמשים למשל במערך אנטנות, אנחנו נהיה מוגבלים על ידי גודל המפתח. הרזולוציה המרחבית פרופורציונלית לגודל המפתח. אז זה למשל רלוונטי במערכות רדאר, זה מכתיב לנו את הרזולוציה במערכות תקשורת, וגם שוב במכשירים רפואיים שמשתמשים במתמר, למשל במכשיר אולטרסאונד. הרזולוציה המרחבית שנקבל היא פרופורציונלית לגודל המפתח. ובוודאי שאנחנו לא רוצים מתמר שהוא מאוד מאוד גדול, רק בשביל לקבל רזולוציה טובה. אז כאן לכאורה המגבלות הן פיזיקליות. אוקיי, זה לא בעיה הנדסית כפי שתיארנו קודם בדגימה, אלא זה בעיה פיזיקלית. ובכל זאת השאלה האם אנחנו יכולים להשתמש בעקרונות מתמטיים כדי להתגבר על המגבלות הפיזיקליים. אז מה שאני רוצה לדבר עליו היום זה באמת דרכים שאנחנו יכולים לשחזר מידע אבוד, בין אם הוא הלך לאיבוד בגלל עיקרון פיזיקלי או בגלל עיקרון הנדסי. ובקבוצה שלנו אנחנו עובדים למעשה על שתי גישות מרכזיות כדי לשחזר מידע אבוד. אחד זה לנצל מבניות שקיימת במידע. אוקיי, אז דיברנו כבר על מבניות ברוחב סרט, אבל בהרבה מאוד דוגמאות, ואנחנו נראה דוגמאות לאורך ההרצאה, יש הרבה יותר מבניות באות שאנחנו יכולים לנצל בשביל להוריד קצב דגימה.
אז זאת דרך אחת. הדרך השנייה זה לנצל את המטרה, אוקיי? וזה אולי נשמע טריוויאלי, אבל לא עושים את זה היום. אוקיי? היום הדוגמים הם גנריים, הם דוגמים לפי רוחב הסרט, בלי קשר למה שאני רוצה לעשות אחר כך עם המידע. אבל ברור שאם אני אקח בחשבון את המטרה, אז מטרות שונות צריכות מידע שונה. למשל, אם אנחנו עוקבים אחרי מסלול של מטוס, אז מה שעושים היום זה בעצם אנחנו מסתכלים על כל המסלול ועל המהירות לאורך כל מסלול הטיסה. אבל הרבה פעמים מה שמעניין זה רק כיוון ההגעה של המטוס. אני רוצה לראות באיזה כיוון הוא מגיע אליי. ואז למעשה אני לא צריכה את כל המידע הזה של המהירות לאורך כל המסלול, אלא בטח יש איזשהו פיצ'ר אחר שיכול לסכם בשבילי את אותו מידע. והשאלה, האם אני יכולה לקחת את זה בחשבון כבר בשלב הדגימה? לא לקחת את כל המידע ואז לעשות feature extraction, כמו שעושים היום, אלא מראש לדגום פחות מידע בגלל שאני לוקחת בחשבון את המטרה שאני אעשה אחר כך. אז אלה שתי הגישות שאנחנו בגדול מסתכלים עליהן בשביל לשחזר מידע שלכאורה הלך לאיבוד. וספציפית במעבדה אנחנו עובדים בשלושה מישורים. אחד זה המישור התיאורטי, אוקיי? אז אותי גם מאוד מעניין הפן התיאורטי בלי קשר לפן ההנדסי, וכאן הכוונה ממש לפתח גבולות מתמטיים למה עם הגבולות על כושר ההפרדה ועל קצב הדגימה, בהינתן גם המטרה וגם המבניות. הפן השני זה פיתוח חומרה, לפתח דוגמים ואלגוריתמיקה מתאימה שיכולה באמת להשיג את הגבולות המינימליים שאנחנו מפתחים מהתיאורטיים. והפן השלישי הוא פן יישומי, להסתכל על יישומים שבהם אנחנו באמת יכולים להרוויח משהו מהדגימה הזאת בקצב נמוך יותר. ובמעבדה אנחנו מסתכלים בעיקר על אפליקציות בתקשורת רדאר, אנחנו עובדים גם הרבה באופטיקה יחד עם מוטי, והרבה מאוד הדמיה רפואית. אוקיי, אבל כמובן אנחנו נשמח להסתכל גם על כיוונים מדעיים אחרים, ופה אם יש אנשים שמתעניינים פה, אז זה נושא שאני מאוד מאוד אשמח לדבר עליו ככה במשך היום. אוקיי, אז זאת הייתה הקדמה ארוכה לרעיונות הבסיסיים שאני רוצה לדבר עליהם ולעקרונות הבסיסיים שאנחנו נדבר עליהם. מה שאני רוצה לעשות בהמשך ההרצאה זה קודם כל לדבר קצת יותר על מה זה מבניות ואיזה סוג של מבניות אנחנו מדברים עליו. לאחר מכן אנחנו נציג את הגישה שלנו שאנחנו קוראים לה סמפלינג, זה בעצם compression וסמפלינג שנעשים בו זמנית, זו הדגימה בקצב הנמוך. ואז בתלות בזמן אנחנו נסתכל על יישומים לאפליקציות שונות, לאולטרסאונד, רדאר, קצת תקשורת, ונדבר גם קצת על יישומים בסופר רזולוציה. אז זאת התוכנית, אבל אני רוצה להגיד, אני רואה שאתם קהל נורא שקט, אז אני מקווה שזה חוקי לעשות ככה יותר אינטראקטיבי. אז קיבלתם את ההקדמה, זאת התוכנית, אני לא חייבת לסיים את הכל, אני מאוד מאוד אשמח תוך כדי אם יש שאלות, תיארות, בסדר, אז לא להתבייש, אני חושבת שזה קהל מספיק קטן שאפשר לעשות את זה ככה יותר דינמי ולא פורמלי. אז בבקשה, תרגישו חופשי. אז לפני שאני ממשיכה, שאלות עד עכשיו? אוקיי, שאלה מצוינת. זה תלוי, אנחנו מסתכלים בבעיות שונות, אז אנחנו משתמשים, למשל, בהקשר של דגימה, זה harmonic analysis, אנחנו משתמשים בהרבה, במקומות מסוימים, בהרבה טיעונים הסתברותיים, אז concentration theorems. בהקשר של תורת האינפורמציה, אנחנו מסתכלים על גם הרבה concentration theorems ומשפטי קיבול, אז קצת הסתברות והרבה harmonic analysis. אוקיי, שאלה מעולה, אז בעצם אתה כרגע, והאמת היא שלמעשה לכל אורך ההרצאה, אני מדברת על מצבים יותר סטציונריים, זאת אומרת שיש לי איזושהי מבניות והיא אחידה לאורך כל הסיגנל. אם אני מתרגמת את השאלה שלך נכון, אתה בעצם שואל, האם אני יכולה לעשות דברים לא סטציונריים, יותר לוקל, ולהסתכל על ה-local frequency. וכשיש לי משהו שמשתנה מהר יותר, לדגום בקצב גבוה יותר, וכשהוא משתנה לאט יותר, לדגום בקצב נמוך יותר. הבנתי נכון? כן, אז הרעיון מצוין. קודם כל, יש דברים כאלה שקמים בספרות. זה מאוד מאוד מסבך את החומרה. אוקיי, הבעיה בדברים האלה שלעשות חומרה שהיא אדפטיבית, יש לזה מחיר די גבוה. זה גם מסבך מאוד את הפרוססינג אחרי, כי אתה צריך איפשהו לעקוב אחרי איפה דגמת, כדי שבעיבוד אותו תדע לקחת את זה בחשבון. לכן, בדרך כלל עושים דברים כאלה ביישומים מאוד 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 מסוימים, ולא כדברים גנריים. אנחנו כאן מנסים יותר לדבר על דברים שהם גנריים, אמנם הם נגיד ליישום מסוים, אבל זה יישום רחב, נגיד רדאר, אבל רדאר בכל זאת זה תחום רחב, ולא לבעיה מאוד ספציפית. אבל הרעיון שאתה אומר הוא בהחלט מאוד חשוב, וספציפית למקרה ספציפי שמאוד מאוד חשוב להוריד את קצב הדגימה, ולא אכפת לנו לבנות איזשהו חומרה שהיא יותר ייעודית לאותה בעיה.
אוקיי, אבל כאן באמת, וזו נקודה טובה, אז אני אציין אותה באופן כללי, הפוקוס כאן הוא באמת לנסות לעשות דברים שהם גנריים, כלומר שבסופו של דבר, אני, אמנם הם לא גנריים לחלוטין, אבל לתחומים, ואני שם את הדוגם, והדוגם והעיבוד יכולים לפעול, הם צריכים להיות מתוכננים ביחד, הדיזיין צריך להיות משותף, אבל בסופו של דבר הם יכולים לפעול באופן עצמאי. אוקיי, אז פה זה שיקול הנדסי. כן. אוקיי, לא, אני צוחקת כי יש לי איזה שקף, אז אתה, איך אומרים את זה? זאת שאלה מצוינת, יש שאלה טובה, שאלה מעולה, שאלה מצוינת, זו שאלה שיש אליה שקף. כן, אנחנו נתייחס לזה. אז זה העבודה שאני עובדת עליו עם מוטי, ואחרי שנעבור את כל ההקדמה ואיך עושים ומה עושים וכולי, אז אחד היישומים זה בדיוק למיקרוסקופיה אופטית, ואפילו יש לי את התמונות של הזוכי פרס נובל. לא, תסבירי מה בדיוק שונה במה שהם עשו ומה... כן, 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 אני אכנס לזה. אוקיי, מצוין, אז תזכיר לי, כשאני מגיעה לשקף הוא, אם לא עניתי לך על השאלה, אז תזכיר לי. אוקיי, טוב, אז בואו נראה מה זה מבניות, כן? אמרנו שיש מבניות באותות, אבל גם אמרתי שאני לא רוצה שזה יהיה משהו מאוד מאוד ספציפי, בכל זאת אני רוצה לבנות דוגמים שהם גנריים, אז בואו נסתכל על דוגמאות. אז דוגמה אחת, שאני חושבת שהיא מאוד פשוטה להבנה, זה בעיית הרדאר. אוקיי, מה קורה ברדאר? ברדאר אנחנו שולחים פולס לעבר מטרות שאנחנו רוצים לזהות, ובמקלט על הקרקע אנחנו למעשה מקבלים החזרים מהפולסים האלה כל פעם שזה פוגע במטרה. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים כאן בשמיים ויש לנו מספר מטוסים, אז כל פעם שהאות הזה, המשדר הוא גם, הרדאר הוא גם משדר וגם מקלט, אז הוא קודם כל משדר אות, אם הוא יפגע במשהו, הוא יוחזר, אוקיי? אז אנחנו נראה איזשהו פולס שחוזר, כאשר זמן ההגעה של הפולס החוזר הוא פרופורציונלי למרחק למטרה, והגובה הוא מקושר למהירות של המטרה דרך אפקט דופלר. אוקיי, זה לא גורם פרופורציה, זה קצת יותר מורכב, כן, E ב-J, אבל לא משנה, מתוך הגובה אנחנו יכולים לחלץ את מהירות המטרה דרך אפקט דופלר. אז מה שהמקלט יראה על הקרקע זה שרשרת פולסים כזאת, עם זמני הגעה לא ידועים ועם גבהים לא ידועים. אבל מה שכן המקלט יודע, הוא יודע שתמיד הוא יראה שרשרת פולסים, אוקיי? זה פשוט מבנה הרדאר. עכשיו, מה שמקלטים עושים היום זה שהם מקבלים את האות החוזר, הם דוגמים אותו בקצב נייקוויסט, ואז בעיבוד דיגיטלי הם מנסים לחלץ את זמני ההגעה ואת האמפליטודות. אבל בעצם ברגע שאני דוגמת אות כזה בקצב נייקוויסט, אני מתייחסת אליו אותו דבר כאילו הוא היה למשל אות כזה. כן? אני לא מבחינה בין אות כלשהו צר סרט לבין אות שהוא שרשרת פולסים. וברדאר, האמת שפה ציירתי את זה די רחב סתם כדי שיראו את זה, אבל למעשה ברדאר מנסים להשתמש באותות שהם מאוד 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 צרים כדי לקבל רזולוציה טובה, ולכן קצב נייקוויסט הוא מאוד גבוה, הוא כמה גיגה הרץ, וזה מאוד מאוד בעייתי בהקשר של רדאר. אבל אנחנו לא מנצלים פה את המידע שיש לנו, וזה שהאות תמיד יהיה שרשרת פולסים. אז זה למשל סוג של מבניות שהוא קורה כאן באופן טבעי, והוא לא מנוצל על ידי המקלט. בדיוק את אותו בעיה מתמטית אנחנו מקבלים באולטרסאונד, אז באולטרסאונד למעשה זה מאוד דומה לרדאר, אנחנו שולחים פולס דרך המטמר לתוך הרקמה, ואם אנחנו רוצים לצייר קו אחד בתמונת אולטרסאונד, אנחנו למעשה לאורך הקו מציירים את ההחזרים האלה. אז זה מאוד מאוד דומה לבעיית הרדאר, ובשני המקרים האלה, אם המקלט ידע לנצל את זה שיש לו שרשרת פולסים, אז הוא יוכל גם לקבל כושר הפרדה טוב יותר, וגם להוריד את קצב הדגימה. אוקיי, זה סוג מסוים של מבניות, זה נגיד שרשרת כזאת של פולסים. סוג אחר לגמרי של מבניות, שנובע מבעיות תקשורת שהסתכלנו עליהן, זה מה שנקרא בעיית המולטיבנד, בעיית תקשורת רב-ערוצית. אז זה קורה בהרבה מאוד יישומים, שבהם יש לנו אות, למעשה האות הגדול מורכב מכמה אותות צרים, אוקיי, זה יכול להיות מקלט אחד ששולח כמה אותות, או כמה מקלטים שונים, כמה משדרים שונים ששולחים כמה אותות, אבל כל אות הוא צר סרט, אבל האותות כולם מפוזרים על פני רוחב סרט די גדול, אוקיי? בדרך כלל F-Max, התדר המקסימלי הוא כמה גיגהרץ, זה רוחב סרט מאוד גדול, ואנחנו לא יודעים את התדרים הנושאים, את ה-carriers. אוקיי? אם היינו יודעים את התדרים, אז הבעיה הזאת היא קלה. כי אם אני יודעת בדיוק איפה הדבר הזה שוכב בספקטרום, אז אני יכולה להוריד אותו לבייסבנד, לדגום אותו בקצב נמוך ונגמר סיפור. הבעיה זה שאני לא יודעת את התדרים, אז לכאורה יש לי איזשהו אות שהוא מוגבל סרט לתדר מאוד גבוה, אני יכולה כמובן לדגום אותו בתדר הגבוה הזה, אבל ברור שזה מאוד בזבזני, כי כשאני דוגמת בתדר הזה, אני למעשה מאפשרת לעצמי לשחזר כל אות שהוא חסום סרט עד F-Max, כמו למשל האות הזה שהוא יכול לתפוס את כל רוחב הסרט. אבל האות הזה אף פעם לא תופס את כל רוחב הסרט, אני יודעת שהוא דליל, כן, הוא ספרס בתדר, אני רק לא יודעת איפה הוא יושב. אז השאלה האם אנחנו יכולים לנצל את המבניות הזאת בשביל להוריד את קצב הדגימה.
אוקיי, אז ראינו שני סוגים של מבניות, אחד היה פולסים בזמן, השני היה מפולסים כאלה דווקא בתדר, אוקיי, וישנם גם כל מיני דוגמאות נוספים שאפשר לחשוב עליהם, אבל מה שנחמד זה שבעצם כל הדוגמאות האלה, מבחינה מתמטית, ניתן להראות שהם מקרים פרטיים של אותה משפחה. אז כל הדוגמאות האלה, מקרים פרטיים, אני אראה בהמשך אחרי שנסביר איזושהי אפליקציה למולטיבן, הם מקרים פרטיים של משפחה אחת מתמטית, ולכן ניתן לטפל בהם באופן דומה. אז לפני שנעבור קצת לפן המתמטי, אחד הסיבות שהבעיה הזאת היא מאוד מעניינת, אוקיי, לא רק בגלל איזושהי, זו דוגמה נחמדה להראות על השקף, אבל היא גם מאוד מעניינת פרקטית. קודם כל היא בוודאי מעניינת ביישומים ביטחוניים, אוקיי, כי ביישומים ביטחוניים זה בדיוק המצב, יש לנו כמה תדרים שאנחנו מנסים לגלות, אבל לא בדיוק מגלים לנו איפה התדרים, ואם אנחנו ננסה לסרוק את כל רוחב הסרט פרוסות, אז בינתיים יש לנו frequency hopping, כן, בינתיים האויב מזיז את התדר, אז אנחנו צריכים דרך יעילה לראות את כל הספקטרום בו זמנית. אבל יש לזה גם אפליקציות מסחריות, תעשיתיות, בעיקר בתחום של מה שנקרא Cognitive Radio, שזה תחום שתעשיות התקשורת מאוד מאוד מתעניינים בה. אז מה זה קוגניטיב רדיו? אז הבעיה היום בתקשורת זה שאנחנו יודעים שכמעט כל התדרים, או למעשה כל התדרים בתחומים מסוימים, הם מוקצים, כן? זאת אומרת, יש הרשאות, הם licensed. פה אתם רואים למשל את מפת ה-FCC, את ה-Frequency Allocation בארצות הברית, ואתם רואים שכל תחום התדרים הרלוונטי הוא מוקצה, כן? הוא כבר מכור למישהו. ולכן אין מקומות פנויים בספקטרום כשאנחנו רוצים להגדיל את הקיבול, אנחנו רוצים לשדר יותר מידע, אבל אין לנו איפה לשדר אותו. אז זאת הבעיה. מצד שני, אם מסתכלים על הניצול התדרי לאורך זמן ובמקומות גיאוגרפיים שונים, אז יש לנו מה שנקרא spectrum holes or white spaces. כלומר, בהרבה מאוד מקומות אנשים לא משתמשים בספקטרום שהוקצה להם, או שלאורך זמן אנשים לא משתמשים בספקטרום שהוקצה להם. נכון, אם אתם יושבים עכשיו ומקשיבים לי, אז אתם אולי רק קצת משתמשים ככה מתחת לשולחן, אבל קצת משתמשים בספקטרום שהוקצה לכם, אבל בוודאי לא באותו קיפול של אם אתם עכשיו באוטו ומדברים בטלפון. אוקיי, אז אם מסתכלים על הספקטרום, רואים הרבה מאוד חורים. מה שאתם רואים כאן זה מדידות אמיתיות שנעשו בשיקגו, אוקיי? כל הספקטרומים האלה הם licensed, ואתם רואים שיש ממש חורים, אוקיי? וזה לאורך 3 ימים. זאת אומרת, יש ימים שלמים שבהם אף אחד לא משתמש בתדרים המוקצים, ובוודאי שזה נורא בזבזני. אז הרעיון בקוגניטיב רדיו זה שאם אנחנו יכולים לבנות מקלטים שיכולים לסרוק תחום מאוד רחב ולדעת איפה יש חורים, אנחנו יכולים להשתמש למה שנקרא secondary users, למשתמשים משניים, לעלות על הערוץ כל עוד ה-primary user, זה שקנה את הספקטרום, לא צריך אותו. מבחינת הרשת זה יגדיל מאוד מאוד את הקיבול, אוקיי? אנחנו ננצל מקסימלית את התדרים. מבחינת החברה זה יגדיל לה מאוד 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 את ההכנסות, כי תיקח כסף גם מהפריימרי וגם מהסקנדרי, אבל אנשים יכולים לשלם את זה, נכון? אם עכשיו יש לכם משהו נורא חשוב שאתם רוצים לראות או להוריד, אז אתם תשלמו את כסף, והעיקר שיהיה לכם קיבול. אז זה תחום שמאוד מאוד מעניין. יש כמובן כל מיני בעיות של רגולציה בתחום הזה, אבל אחת הבעיות הכי בסיסיות זה איך סורקים תחום מאוד רחב ויודעים מה התמונה הספקטרלית. שבבעיה הזאת, מתמטית, זה בדיוק הבעיה הזאת. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבכל רגע נתון יש לנו תדרים פנויים, אבל אנחנו לא יודעים איפה הם. אנחנו רוצים להיות מסוגלים לדגום את כל הספקטרום ולמצוא את ה-white spaces האלה, אבל בצורה יעילה. אם אני צריכה דוגם של 50 מיליון יורו רק בשביל לדעת איפה יש לי רוחב ספקטרום, אז כנראה שזה לא יהיה יעיל. אוקיי? אז זאת דוגמה שהיא מאוד מאוד רלוונטית מבחינת התעשייה של Cognitive Radio. אוקיי, אז כמו שאמרתי, הסתכלנו על שני מקרים פרטיים. כן, סליחה. כן, ומזהה איפה יש לי חורים, כן. אבל זה בזבזני, מה שאת אומרת? זה לא רק בזבזני, זה פשוט בלתי אפשרי. אין היום שום דרך לדגום 10 ג'יגה. תראה, אם תעשה את זה על תחום קצר, אז זה לא מעניין. בשביל שקוגניטיב רדיו יהיה מעניין, אתה צריך להסתכל על תחום רחב. אחרת לא תזהה מספיק חורים. אוקיי? וגם בתחומים צרים, ההסתברות שתמצא חור היא יחסית קטנה. אוקיי? וגם אתה צריך להיות בטוח שמישהו לא עולה לך על הקו. כלומר, אתה צריך להבטיח לפריימרי יוזר שכשהוא ירצה את הקו, אתה תפנה לו. אוקיי, אז אתה צריך לעשות את זה בזמן מהיר, ואתה צריך לעשות את זה בפני רוחב סרט גדול. ואתה צריך לעשות את זה בטלפון, אוקיי? אתה לא תבנה עכשיו, לא תסחב עם איזה סופר קומפיוטר בשביל לדעת איפה יש לך חור בספקטרום. אז היום זה פשוט בלתי אפשרי. אין היום דוגם שיכול לעשות את זה. אז מה שאנשים כן עושים, אוקיי, זה היום יש כל מיני פיילוטים שניסו לעשות את זה על פני תחום תדרים מאוד מאוד צר, באזורים גיאוגרפיים מאוד קטנים, רק בשביל לפתור את בעיות, יש פה הרבה בעיות נוספות של רגוליזציה וכולי, רגוליישן וכולי. אז כן עושים את זה היום על תחום תדרים צר, אבל זה לא באמת מכניס מבחינה עסקית. זה רק בשביל ככה לעשות טסט קייסס. מבחינה ביטחונית כמובן זה גם לא עוזר לך תחום צר.
אוקיי, אז מבחינה ביטחונית מה שעושים היום, זה שקודם כל כן אפשר להשתמש בסופרקומפיוטרס, אוקיי, אז זה לא צריך להיות במשהו קטן, אז יש, הם כן, למשל, מבחינה ביטחונית הם כן קונים דוגמים של כמה שצריך, לא משנה כמה זה עולה, אוקיי, אבל זה לא פתרון אם אתה רוצה להיות בשטח, או אם אתה רוצה לעשות את זה יותר מהיר. אוקיי, אז שוב, חלק מהבעיות כאן הם הנדסיות, אוקיי, וחלק מהבעיות הם מגבלות יותר פיזיקליות. טוב, אז כמו שאמרנו, שתי הבעיות האלה נופלות תחת משפחה רחבה יותר, שהיא משפחה שמאוד קל לתאר אותה, מה שנקרא Union of Subspaces, אז אין פה שום דבר מיוחד בתיאור, מה שחשוב זה שזה מתאר הרבה מאוד מבנים שאנחנו רואים אותם בפועל, ושאנחנו יכולים להשתמש במשפחה הזאת בשביל להוריד קצבי דגימה. אז המשפחה של ה-Union אומרת דבר מאוד מאוד פשוט, אנחנו אומרים, אנחנו יודעים שהאות שלנו, האות האמיתי, יושב באיזשהו subspace, באיזשהו תת מרחב ממימד נמוך. אוקיי? בסופו של דבר הוא יושב בתת מרחב בממד נמוך, אפשר לתאר אותו על ידי מספר קטן של פרמטרים. הבעיה שאנחנו לא יודעים באיזה תת מרחב הוא יושב. כלומר, יש לנו הרבה מאוד אפשרויות של תתי מרחבים, יכול להיות אפילו uncountable number, אוקיי? זה לא צריך להיות מספר בדיד, יש לנו הרבה מאוד אפשרויות. האות שלנו יושב באחד מהם, אבל אנחנו לא יודעים מראש באיזה. אוקיי? אז בואו ננסה דרך דוגמה להבין קצת יותר את המודל, אז בואו נסתכל על בעיית המולטיבנד. אם הייתי יודעת, אוקיי, נניח שאני אומרת לכם מראש, יש לי שלוש אותות עם רוחב סרט B, כל אחד עם רוחב סרט B, אבל אני לא יודעת את התדר הנושא. עכשיו, אם הייתי יודעת את התדרים, כמו כאן למשל, אז אני יכולה לדגום את האות הזה בקצב נמוך, כן? אני צריכה רק את הקצב שמתאים לסכום הבנדים, שזה קצב נמוך, מה שאומר שאות כזה, כשאני יודעת את התדרים, הוא יושב בתת מרחב ממימד נמוך, כי אני יכולה להפיין אותו על ידי קצב יחסית נמוך. מה הבעיה? הבעיה שאני לא יודעת את התדרים. לכן, למעשה, יש לי אוסף של אפשרויות, במקרה הזה זה uncountable, אוקיי? כל אפשרות של תדרים. לכל אפשרות כזאת של תדרים, יש לי איזשהו תת מרחב ממימד נמוך שמתאר את האות, אוקיי? אני יודעת שהאות שלי יושב באחד מהם, אבל אני לא יודעת איזה. בסדר? אז מבעיית דגימה, זה בעצם קצת הופך להיות לבעיה של דגימה ודטקשן. זאת אומרת, אני צריכה למעשה לגלות את הסאבספייס, once אני יודעת את הסאבספייס, אז עקרונית לפחות אני יכולה לדגום בקצב נמוך. אוקיי? עכשיו, מה עושים בדרך כלל בעיבוד אותות? בדרך כלל בעיבוד אותות, כשיש לנו מצב כזה של אי-וודאות, כשסאבספייסס עם אי-וודאות, אז אנחנו מסתכלים על כל הקומבינציות הליניאריות האפשריות, נכון? זה מה שאנחנו יודעים לעשות בעיבוד אותות. כן, הנה, יש לפחות נציג אחד, נכון? אז אנחנו עוברים לעשות קומבינציות ליניאריות, זה מה שאנחנו יודעים. עכשיו, אם מסתכלים על הקומבינציות הליניאריות של כל האותות האלה, מה נקבל? נקבל עוד כלשהו חסום סרט ל-Fmax. נכון? כי אם אני אעשה את קומבינציות ליניאריות של זה, בכל מקום בספקטרום יהיה לי איזשהו אות. אוקיי? זה ברור לכולם? בסדר? אז אם אני לוקחת קומבינציות של כל האפשרויות, אני מקבלת איזשהו אות שהוא חסום סרט ל-Fmax, ולכן באמת בספרות הקודמת, היו רמזים לכך שבאמת אין מה לעשות. במקרה כזה צריך לדגום ב-Fmax. למרות שהספקטרום דליל, מכיוון שאנחנו לא יודעים איפה התדרים, אנחנו צריכים לדגום ב-Fmax, כי אם נעשה את הקומבינציות הליניאריות, אז בכל מקום בספקטרום יש סיכוי שיש סיגנל. אוקיי, אבל זה לא מה שאנחנו עושים. זה סכום הסאבספייסס, אנחנו מסתכלים על יוניון. כלומר, אני בעצם לא עושה כלום, אני פשוט משאירה את זה כמו שזה. אני אומרת, לא, אני לא עושה קומבינציות. יש לי הרבה אפשרויות ואני פשוט לא יודעת מה הנכונה. כן. אין שאלה טיפשית. עד כמה את צריכה לעשות את זה מהר? כלומר, את יכולה בעיקרון לקחת מקלט רדיו פשוט ולרוץ איתו על כל התדרים אחד על זה, אני אקח לך דקה או משהו לרוץ על הכל, אבל אז את יכולה בתדר הרבה יותר נמוך בכל רגע נתון. אז שאלה, עד כמה הבעיה הזאת היא רגישה ממש לדעת כרגע ולא כן, לא, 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 השאלה מצוינת. תראה, קודם כל, מתמטית, בוא נפריד בין תשובה הנדסית לבין תשובה מתמטית. מתמטית, שאתה אומר לרוץ על כל התדרים, הקצב דגימה הסופי שלך הוא נייקוויסט. נכון, אבל... כן, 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 רגע שנייה, אני אומרת, בוא נפריד רגע בין ההנדסי למתמטי, אוקיי? מתמטי לא ראית את קצב הדגימה. סך הקצב דגימה שלך הוא נייקוויסט. אוקיי, אז יש פה שתי שאלות שונות ואני אענה שניהן. אחד, זה מה גבול הדגימה באותות כאלה? שאלה מתמטית, אוקיי? לפי הפתרון שלך, שזה דומה לפתרון ההנדסי הקודם, גבול הדגימה הוא נייקוויסט. אז קודם כל אנחנו רוצים להראות שגבול הדגימה הוא הרבה יותר נמוך מנייקוויסט. זה דבר ראשון. מבחינה הנדסית, אתה יכול להגיד בסדר, עזבי אותי ממתמטיקה, לא מעניין אותי הגבול, אני רוצה פתרון פרקטי. מבחינה הנדסית, המהירות פה זה קריטי, כי אם אני לא, מבחינה ביטחונית בוודאי, אבל גם מבחינת הקוגניטיב רדיו, זה, לקחת פיסת תדר, זה לא כזה פשוט כמו שאתה מתאר. אני צריכה לסנן פיסת תדר, זה צריך לעבור מסנן. המסנן הזה צריך להיות מסנן מכוון, אני כל פעם מקפיצה אותו בתדר, אז זה לא כזה, זה דורש חומרה שהיא לא טריוויאלית. כן, אבל אני בכל אופן רבות גדולה, אני אפשר לעצמי.
כן ולא, זה חלק מהדרך. תראה, שאני אומרת שאתה יכול היום לקנות דוגם, אוקיי, נגיד דוגם בכמה גימה, בכמה עשרות אלפי יורו לצורך העניין, הם פועלים בשיטות כאלה. איך הם מצליחים בסוף לדגום בקצב הזה? על ידי שיטות כאלה, אוקיי? אז הם עושים את זה או בתדר או בזמן, אבל הם בעצם לוקחים חתיכות, כל חתיכה דוגמים, אוקיי? אז זה פתרון הנדסי. קודם כל, הפתרון הנדסי הזה הוא יקר. דבר שני, הוא לא מסתכל בו זמנית. אוקיי? כלומר, אם אתה מפחד מהופינג, שבוודאי מבחינה ביטחונית אתה מפחד מהופינג, אבל גם מבחינת קוגניטיב רדיו, כי אתה צריך לפנות לפריימרי ברגע שהוא עולה, אתה לא רוצה שיהיה לו דילי. אז זה לא פותר את בעיית הזמן, זה לא פותר את הבעיה של הקצב הכולל, וזה גם לא פותר את הבעיה הדיגיטלית. כלומר, אם יש לי בעיה דיגיטלית של כמות דאטה שאחר כך אני צריכה לאבד, אז בשיטה שלך יש לי את אותו כמות דיגיטלית. לא, אבל גם למקרה הזה, זה נותן לי, מבחינת העיבוד הדיגיטלי, העיבוד הדיגיטלי עדיין צריך להסתדר עם כל הדגימות האלה, אוקיי? אז מה שאתה מציע זה באמת מה שעושים בפועל. אלה פתרונות הנדסיים כדי להגיע לקצב הדגימה הגבוה. אוקיי, מצוין. טוב, אז זו דוגמה אחת. כמובן את הפולסים אפשר באותה צורה להראות שזה מקרה פרטי של היוניון, ויש גם משפחות אחרות שהן מקרים פרטיים של היוניון. אז מה שחשוב, אני לא אכנס פה כמובן להוכחה, אבל אני רק רוצה לתת את המשפט, מה שחשוב זה שאנחנו יכולים להראות שכל אות שאני יכולה לתאר אותו כיוניון, קצב הדגימה המינימלי שאני צריכה לדגום בו את האות, הוא הקצב שמתאים לסכום של שני סאבספייסס בתוך היוניון. אז זה נשמע פשוט, אני רוצה רק להדגיש, כי יש פה אמירה חזקה לגבי קצב הדגימה. אנחנו אמרנו שיכול להיות לי אפשרות של uncountable number of subspaces, כן? זה יכול להיות גדול כרצוני. קצב הדגימה נקבע לפי סכום של שניים, אוקיי? זה כאילו פנלטי של שתיים בקצב הדגימה יחסית לאם הייתי יודעת בדיוק באיזה subspace אני נמצאת, אבל פנלטי של שתיים זה כלום לעומת בדרך כלל Fmax, כן? התדר הכי גבוה. אז הקצב הוא נשלט על ידי סכום של שניים, למרות שיכולים להיות לי פה מיליונים של אפשרויות. אוקיי? וזה באמת, המשפט הזה אומר לנו למה בעצם אנחנו יכולים לדגום בקצב נמוך. אוקיי? עכשיו, המשפט הזה הוא רק משפט, הוא רק bound, כן? הוא רק limit, הוא עדיין לא אומר איך לעשות את זה, הוא רק אומר, יותר נמוך מזה אי אפשר. אוקיי? אז הקצב דגימה המינימלי, זה קצב דגימה שמתאים לסכום של שני subspaces. אוקיי, אי אפשר יותר נמוך מזה. השאלה אם אפשר להשיג את זה, אוקיי? וזאת כבר שאלה הנדסית. זה הגבול המתמטי, ואנחנו כמובן נראה שאפשר גם להשיג אותו בפועל. אוקיי, אז בואו נסתכל על איך משיגים אותו. אז בשביל להשיג אותו, אנחנו הצגנו את הפריימוורק הזה שקוראים לו סאמפלינג, כן, זה הקומפרשן והסאמפלינג. אני אנסה כאן לתאר את העקרונות שלו, אני לא אכנס להוכחות, אפשר להוכיח שמה שאני אראה כאן באמת משיג את הקצב המינימלי לכל משפחה של יוניון, לא משנה מה הדוגמה הפרטית, אבל בואו ננסה להבין ביחד לפחות את העיקרון. אז הרעיון הוא כזה, יש לנו, בואו נחשוב קונספטואלית מה יש לנו, כן? יש לנו הרבה מאוד סאמספייסס, אוקיי? שהם יכולים להיות מספר מאוד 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 גדול, אחד מהם הוא הנכון, אנחנו לא יודעים איזה. אז מה שאנחנו אומרים בשלב ראשון זה, אוקיי, בואו ניקח את כל האפשרויות האלה, ובואו נעשה להם אליסינג, כן? נקפל אותם לאיזושהי אפשרות אחת מסדר נמוך. אוקיי, אז תדמיינו כאילו הרבה מאוד סאמספייסס, ואני מטילה את כולם ביחד לאיזשהו תת מרחב אחד מסדר נמוך. אוקיי? מה הרווחתי בזה? ברגע שאני בתת מרחב מסדר נמוך, אני יכולה לדגום בקצב נמוך. אוקיי? אז הרווחתי דגימה בקצב נמוך, הרווחתי שיש לי את כל המידע, כלומר כל הסאבספייסס הם שם בפנים. מה הפסדתי? הפסדתי שעשיתי אליסינג, קיפלתי את המידע, אז יש לי שם את כל התתי מרחבים, אבל הם איפשהו ככה מקופלים אחד אל השני. אוקיי? אז תכף נטפל בזה. אבל בצד האנלוגי, קיפלתי את כל המידע, ואני יכולה לדגום בקצב הנמוך. בצד הדיגיטלי, בשביל אחר כך לדעת, רגע, מאיפה באמת הגעתי, מי היה הסאבספייס הנכון, אנחנו נשתמש בשיטות של מה שנקרא compress sensing, אני אתאר את זה בשקפים הבאים, אבל compress sensing, על קצה המזלג, זו תיאוריה דיגיטלית שמאפשרת לנו לשחזר וקטורים שהם ספרס, וקטורים שיש בהם הרבה אפסים, מתוך מספר קטן של מדידות. אז זו תיאוריה וקטורית, כן? היא לא קשורה לסיגנלים אנלוגיים, אבל אנחנו משתמשים בה רק אחרי דגימה. כלומר, למעשה, מה שאנחנו עושים זה אנחנו פועלים בשלושה שלבים. בשלב הראשון אנחנו עושים את הפרי-פרוססינג הזה, את הקיפול של כל האפשרויות לאפשרות אחת מסדר נמוך. אחרי זה אנחנו דוגמים בסדר נמוך עם off-the-shelf ADC. אנחנו לא צריכים לבנות פה שום דבר מיוחד, כי אנחנו כבר בסאבספייס ממימד נמוך, אז אנחנו דוגמים בקצב נמוך, ואנחנו דואגים שהדיזיין של שני השלבים האלה הוא כזה, שאחרי שדגמנו, שאנחנו כבר כן בבעיה דיגיטלית, הבעיה הדיגיטלית נופלת תחת הפריימוורק הזה של compress sensing, ואז אנחנו יכולים להשתמש ברעיונות של compress sensing בשביל לשחזר. אוקיי? אז זה הרעיון באופן כללי, ומה שאני רוצה עכשיו לעשות זה לעבור על כל אחד מהבלוקים האלה אחד-אחד ולנסות להסביר אותם קצת יותר. שוב, לא ניכנס פה לדברים המתמטיים, אני יותר לאינטואיציה ולרעיונות.
אז בואו ננסה להבין מה זה הפריפרוססינג הזה, מה זה הקיפול הזה שאני עושה, ונסתכל למשל על הבעיה הזאת של הפולסים. אז אם יש לנו שני פולסים, אוקיי, או אל פולסים, לפי המשפט הקודם שהראיתי, קצב הדגימה צריך להיות שני אל, אוקיי? עכשיו, שני אל זה בדרך כלל הרבה הרבה יותר נמוך מקצב נייקוויסט. קצב נייקוויסט פה יכול להיות כמה גיגה, אוקיי? שני אל זה יכול להיות, בדרך כלל אנחנו לא מצפים, אוקיי, תחשבו שזה רדאר, כן? אתם מחפשים מטוסים בשמיים. אם יש 1,000 מטוסים בשמיים, אז כנראה שאתם לא צריכים רדאר, אוקיי? כנראה שכבר תדעו שאתם מותקפים. אז בדרך כלל מחפשים פה מספר קטן של מטרות, לכן שני אל יכול להיות 10, 15, נגיד 20, אבל זה כלום לעומת כמה גיגה הרץ, כן? זה קצב הרבה יותר נמוך. אוקיי, אז נגיד שאתם מאמינים לי שאפשר לדגום בקצב של שני אל. במקרה הזה, שני אל זה 4, נכון? אוקיי, עכשיו השאלה, איך אתם לוקחים 4 דגימות? אז אם פשוט תיקחו 4 דגימות, בהסתברות גבוהה, הדגימות שלכם יהיו 0, אוקיי? כי רוב הפעמים אני פשוט אפספס טעות. אותו דבר נכון בבעיית המולטיבן. אז מהתיאוריה הכללית, אם יש לנו N בנדים, כל אחד ברוחב B, קצב הדגימה המינימלי הוא שני NB, שזה כמובן הרבה יותר נמוך מקצב נייקוויסט. אבל שוב, אם אני פשוט אלך לפי הצדך, ואני אדגום תדרים מסוימים, שני NB תדרים, בהסתברות גבוהה אני אדגום אפסים, כי אני לא יודעת איפה לדגום. אוקיי, אז איפה האליאסינג הזה עוזר לנו? אז מה שהאליאסינג עושה, למשל בבעיה הזאת של הפולסים, אנחנו קודם כל מעבירים את הפולסים האלה דרך נגיד איזשהו מסנן שמרחיב אותם, זה האליאסינג. אוקיי? אז אם תסתכלו על האות הסגול, שזה נגיד המוצא של הפרי-פרוססינג הזה, אז הוא כבר אליאס, נכון? הפולסים האלה מקופלים עכשיו. אם עכשיו אני אקח את אותם 4 דגימות שלקחתי קודם, אוקיי, זה בדיוק אותם נקודות שלקחתי קודם, אז עכשיו אני לא דוגמת אפסים, נכון? עכשיו יש לי מידע. בכל דגימה כזאת יש איזשהו מידע על האות המקורי, נכון? אז that's the good news. ה-bad news לכאורה זה שכשאני מסתכלת על האנרגיה פה, אני לא יודעת מאיפה זה הגיע, הרי חלק הגיע מפה וחלק הגיע מפה, אז אני לא יודעת לעשות, לכאורה אני לא יודעת לעשות לוקליזציה. אז יש לי את האנרגיה, אבל המיקום הלך לי לאיבוד. אוקיי? אבל זה אנחנו כבר פותרים בצד הדיגיטלי. אנחנו אומרים, הצד האנלוגי אחראי לזה שיהיה לי את האנרגיה, הצד הדיגיטלי אחראי ללוקליזציה, וזה אנחנו נעשה בשיטות של קומפרסנסינג שאני אפרט בעוד כמה שקפים. אותו דבר במולטיבנד, אמרנו, האוטו כלשהו פה, אנחנו על ידי הפרי-פרוססינג מקפלים את כל האנרגיה לבייסבנד, אוקיי? אנחנו גורמים לזה שלא משנה איפה האוטו יושב, הוא כולו בום, מקופצ'ט שלי עכשיו לבייסבנד. הגוד נוז זה שעכשיו אני יכולה לדגום פה בקצב נמוך, אוקיי? וזה נורא קל לעשות. הבאד נוז זה שכל האותות נמצאים בפנים, אבל שוב, הם יושבים אחד אל השני, ואני צריכה ללכת ולפענח את זה. אבל זה, כמו שאמרתי, אנחנו נעשה בתחום הדיגיטלי על ידי קומפרסנסינג, כן. אוקיי, שאלה מצוינת. אז כן ולא, זאת אומרת, עקרונית, המשפט המתמטי, הגבול המינימלי, הוא תלוי בכמה פולסים יש לי. דרך אגב, בדיוק כמו שנייקוויסט, אוקיי, גם משפט נייקוויסט תלוי בידיעת רוחב הסרט. כשאני אומרת, אני צריכה לדגום בתדר נייקוויסט, זה אומר שאני צריכה לדעת בדיוק מהו רוחב הסרט. אז במובן הזה זה לא שונה, זאת אומרת, כל משפט דגימה מניח ידע. השאלה, כמה אני בסוף רגישה לידע הזה, כלומר, האם הפרוססינג שאני עושה באמת צריך את הידע הזה, או שזה רק גבול הדגימה. אז זה רק גבול הדגימה, זאת אומרת, הבורד הזה שאני בונה, אוקיי, הוא לא תלוי בדיוק מספר הפולסים. מה שתלוי במספר הפולסים זה בסופו של דבר קצב הדגימה. אבל זה, שזה לא שונה ממשפט נייקוויסט, דרך אגב. זאת אומרת, אם הנחתי שרוחב הסרט שלי הוא גיגה, ובסוף הוא היה 5 גיגה, אז אכלתי אותה גם במשפט נייקוויסט. אבל מה שכן, האלגוריתמים שאנחנו משתמשים בו, יכולים להגיד לך אם דגמת נמוך מדי. אוקיי, נניח שהנחתי שהיו 5 פולסים, ודגמתי בקצב שמתאים ל-5, אוקיי, ובסוף היו 10 פולסים. אז אני אקבל ארור משיטת השחזור, ויוכל, הוא לא ידע להגיד לי שהיו 10, אבל הוא ידע להגיד לי שדגמתי נמוך מדי. אוקיי? אז מה שחשוב זה שהחומרה, הפרי-פרוססינג הזה, הוא לא תלוי במספר הזה. העיבוד בסופו של דבר, כן, אבל הוא גם יודע לתת לי אינדיקיישן אם דגמתי נמוך מדי. כן. אבל כן, את כן צריכה איזשהו מידע קודם בשביל להחליט כמה לברוח, תמרחי יותר מדי, תרבבו לך מדי אז זה חלק מהתיאוריה הכללית, אוקיי? כלומר, זה לא קשור לבעיה הספציפית של כמה פולסים יש. כן, נכון, אבל זה חלק מהתיאוריה הכללית. אוקיי, תכף אני אכנסת למספרים, אבל זה לא ספציפי למקרה המסוים שעכשיו אני דוגמת. אוקיי? זה שוב, זה קצת חוזר גם למשפט נייקוויסט. גם במשפט נייקוויסט אני צריכה לדעת איפה לשים את המסנן וכולי. אבל זה משהו שאני קובעת פעם אחת וזהו. אוקיי, אז כמו שאמרתי, במישור הדיגיטלי אנחנו נשתמש בתיאוריה של קומפרס סנסינג, אז אני בשקף הבא יראה
very compressed version של compressed sensing, אוקיי? זה נושא שאפשר לדבר עליו המון, וזו תיאוריה מאוד חשובה גם, שמשתמשים בה בהרבה מאוד יישומים היום בעיבוד אותות. מה שאני כן רוצה לציין זה שcompressed sensing זה תיאוריה ליניארית, אנחנו נציג כאן את הוורסיה הליניארית שלה, כי זה מה שאנחנו צריכים לצורך ההרצאה הזאת כאן היום, אבל בשנים האחרונות אנחנו עובדים הרבה על הרחבה שלה גם לבעיות לא ליניאריות, הרבה בזכות מוטי, שהתחלתי לעבוד איתו על בעיות באופטיקה, ובאופטיקה הרבה פעמים המדידות הן לא ליניאריות. אז שוב, לאנשים שעובדים פה על דברים לא ליניאריים, יש הרחבות של הדברים האלה גם לבעיות לא ליניאריות. אוקיי, אז מה זה compressed sensing? על ממש קצה המזג. אז compressed sensing זו תיאוריה מתמטית, תיאוריה דיגיטלית, שנותנת לנו כלים לשחזר וקטורים שהם ספרס, כלומר וקטורים שמספר האיברים שהם שונים מאפס הוא יחסית לאורך הוקטור מאוד קטן. אז יכול להיות לנו וקטור שהוא מאוד מאוד ארוך, איזשהו וקטור באורך n, אבל יש לו רק k איברים שהם שונים מאפס, כמו שמצויר כאן. כך שבפועל הם לא צריכים להיות ממש אפס או לא אפס, זה יכול להיות יותר compressible, כן? שיש איברים גדולים לעומת איברים קטנים, זה גם לא צריך להיות x עצמו, זה יכול להיות ייצוג של x באיזשהו בסיס, אוקיי? אבל זה כבר details. קונספטואלית זה מאפשר לנו לשחזר וקטורים שהם ספרס, ומה שהתיאוריה הזאת אומרת זה שאם יש לנו וקטור שהוא k ספרס, כלומר יש לו k איברים שונים מאפס, אז מספר הדגימות שאני צריכה בשביל לשחזר אותו, הוא לא n, שזה אורך הוקטור, אלא אני יכולה לשחזר אותו מסדר גודל של שני k מדידות, שוב, אותו פקטור 2, שנובע מהיוניון, דרך אגב זה גם מקרה פרטי של יוניון of some spaces, אז זה גם נכלל תחת התיאוריה הכללית שלנו. משני קי מדידות אני יכולה לשחזר את x, אבל מה שכן, אני צריכה שהמדידות האלה יהיו מיוחדות, אני לא יכולה כל שתי קי מדידות. אוקיי, ברור, למשל, אם אני אסתכל רק על שני קי האיברים הראשונים של x, אז ברור שאני לא יכולה לשחזר את כל x. אוקיי, אז מה שאני צריכה זה שמטריצת המדידה תהיה דומה למטריצה אקראית, כלומר שהיא תערבב מספיק בין האיברים האלה של x. אוקיי, ובאנלוגיה זה האליאסינג הזה שדיברנו עליו קודם. אוקיי, אז אני צריכה מטריצה שהיא מספיק מערבבת את האיברים של X. אוקיי, יש כמובן תנאים מתמטיים מדויקים יותר, אבל זאת האינטואיציה. ומה שחשוב זה שאפשר גם לעשות את זה באלגוריתמים מאוד מאוד יעילים. אז קיימים אלגוריתמים יעילים, פולינומיאליים, שיכולים לשחזר את X מתוך Y. במקרה שאני משתמשת באלגוריתם יעיל, אז כבר הגבול הוא לא 2K, אלא K לא גן, אבל זה כבר דיטל, אוקיי? בעיקרון זה לינארי ב-K. אוקיי, שאלה מצוינת. אז אפשר לתת באמת הרצאה שלמה על compressed sensing, דרך אגב זה ספר שלנו על compressed sensing, אז כמובן אפשר לקרוא בו יותר את הפרטים, אבל אני אענה בחוסר הרצאה המזג, זו שאלה מצוינת. בתוך compressed sensing יש schools of thought שונים. יש school of thought שלם שהוא הסתברותי, אוקיי, שהוא מוכיח כל מיני תנאים, הסתברותי בדיוק כמו שאת אומרת, זאת אומרת, בהסתברות גבוהה אפשר יהיה לשחזר וקטורי x, יש school of thought שהוא דטרמיניסטי לחלוטין, ומה שהוא אומר זה ככה, הוא אומר, אני יכולה לשחזר כל x, אם המטריצה שלי תקיים תנאי מסוים. עכשיו, קשה לוודא את התנאי הזה. ולכן, אוקיי, אז המשפט הוא משפט דטרמיניסטי לחלוטין. אבל למטריצה נתונה, האם היא מקיימת את התנאי או לא, אני לא יודעת. אני יכולה אבל להבטיח שאם אני אגריל את המטריצה, אז בהסתברות גבוהה, המטריצה תקיים את התנאי. אז התיאוריה כאילו חצי דטרמיניסטית, חצי הסתברותית. יש גם תוצאות דטרמיניסטיות לחלוטין, זאת אומרת מטריצות מסוימות שאפשר ממש להוכיח עליהן שמקיימות את התנאי ואפשר לשחזר כל x, אז זה גם אפשרי, אבל זה הרבה יותר מצומצם. זאת אומרת, המקרים שבהם אפשר להגיד דטרמיניסטי from beginning to end הם מקרים הרבה יותר מצומצמים. פרקטית, גם התוצאות ההסתברות, את יודעת, יש כל מיני, זאת אומרת, הסתברות זה הסתברות, מבחינה מתמטית זה אותו דבר, אבל מבחינה פרקטית, לפעמים דברים הסתברותיים עובדים יותר ולפעמים עובדים פחות. אני יכולה להגיד, compressed sensing זה באמת עובד, זאת אומרת, אם את יושבת במטלאב ומגרילה מטריצות, ויש פה, אני בטוחה, אנשים שעשו את זה, אז זה עובד. אבל רוב התוצאות הן יותר בגוון הסתברותי. אוקיי, עוד שאלות על זה? טוב. אז במקרה שלנו, מה זה הוקטור הספרס? אז הוקטור הספרס זה הסאבספייסס. אוקיי, שוב, זה לא אחד לאחד, כן? אבל אינטואיטיבית, נכון, אמרנו, יש לנו הרבה אפשרויות, אבל רק אחת מהן קורית. אז זה הוקטור הספרס שלנו. באופן יותר ספציפי, אתם יכולים לחשוב על זה, נגיד, בבעיה של הפולסים, הוקטור הספרס הזה זה המיקומים של הפולסים. אוקיי, אין לי מושג איך אני מבחינת זמן. לא, זה, מוטי, אתה תיתן לי לדבר, אני אשב פה עד הערב, כאילו, זה... אוקיי, טוב, אני אספיל אפ לדבר. אז זאת הייתה התיאוריה, ככה נראית הסכמות שאנחנו משתמשים בהן בפועל, אוקיי, לא ניכנס פה לחומרה, אבל באופן כללי יש לנו חומרה גנרית שהיא פותרת את כל הבעיות האלה, כאן אתם רואים חלק מהפרוטוטייפים שפיתחנו לבעיות מסוימות.
מה שאפשר להראות על החומרה הזאת, זה שקודם כל היא תמיד מגיעה לקצב המינימלי, ומעבר לזה יש לה תכונות אופטימליות שונות. למשל, כשיש רעש, עד עכשיו לא דיברנו על רעש, אז אנחנו יכולים להראות שכשיש רעש, היא אופטימלית במובן שהיא משיגה את חסם קרמי ראו, כלומר היא מביאה למינימום את השגיאה הריבועית הממוצעת על פני כל הדוגמים שדוגמים באותו קצב. מבחינת תקשורת היא גם מביאה למקסימום את הקפסיטי. אם אני רוצה להסתכל על זה כבעיית תקשורת, שאני דוגמת במוצע הערוץ ורוצה לפענח מידע, אז היא מביאה למקסימום את הקפסיטי על פני הערוץ. אז יש לה גם תכונות אופטימליות. כאן אתם רואים אותו, את הדוגמים בהקשר רחב יותר של המערכות. אוקיי? אז אנחנו משתמשים ברעיונות האלה בהקשרים של כל מיני מערכות שהסתכלנו עליהן במעבדה. דילגתי לחלוטין על כל הפן התיאורטי, כן, נתתי רק את האינטואיציה, אבל כמובן כל מה שאמרתי מגובה במשפטים, אז יש לנו ספר על דגימה שבו אנחנו נכנסים לכל הדברים האלה בהרבה יותר לעומק. אוקיי, בואו נדלג על זה. רק דבר תיאורטי אחרון ולאחר מכן ניכנס ליישומים. אז עד עכשיו דיברנו על הדגימה, לא דיברנו על קוונטיזציה. אוקיי? ובדרך כלל במשפטי דגימה נוטים להתעלם מקוונטיזציה. יש איזושהי חלוקה כזאת שסמפלינג תיאורי זה אנשי סמפלינג, וכל מה שקשור לקוונטיזציה זה אנשי תורת האינפורמציה, זה סורס קודינג, ויש איזושהי חלוקה ביניהם. אבל במקרה שלנו אנחנו כבר לא מסתכלים על זה ככה, אנחנו רוצים להסתכל end to end, אוקיי? יש לי אות אנלוגי בכניסה, אות אנלוגי במוצע שאני משחזרת, יש לי קצב דגימה מסוים וקצב ביטים מסוים, מה הטוב ביותר שאני יכולה לעשות. אז מה שעשינו זה שאנחנו בעצם הכללנו את משפטי הקידוד של שנון למשפטי קידוד אנלוגי. עכשיו אני יכולה להגיד מה המינימום דיסטורשן שאני יכולה לקבל בבעיה אנלוגית end to end שכוללת בתוכה גם דגימה וגם קוונטיזציה. אז אני לא אכנס לזה כי זה באמת כלים של תורת האינפורמציה. מה שחשוב לי להגיד זה שאנחנו יכולים לקבל בסוף ממש את rate distortion curves, כלומר לכל קצב ביטים אני יכולה להגיד בדיוק מהו הדיסטורשן המינימלי שאתם יכולים לקבל. מה שמעניין בקונטקסט של ההרצאה הזאת זה מה קצב הדגימה המינימלי. אוקיי, אז פה אני רוצה רגע להתעכב על זה. כאן אנחנו כבר לא מניחים שום מבניות, אני חוזרת לאותות שהם גנריים לחלוטין. ואני רוצה רגע להתעכב על משהו שזה מעניין לחשוב עליו. היום יש איזה separation כזה, כן? כמו שאמרתי, יש אנשי sampling ויש אנשי coding ואין קשר ביניהם. אוקיי? כי אנשי הקודינג תמיד מניחים שדגמנו כבר בנייקוויסט, יש לי כבר דגימות בנייקוויסט ועכשיו אני מקודדת אותן. אבל תחשבו על זה רגע, זה נורא בזבזני, כי קודינג תמיד מכניס שגיאה. אני לא מדברת על lossless coding, אני מדברת פה על rate distortion, על מספר ביטים סופי שתמיד מכניס שגיאה. עכשיו, אם אני מכניסה שגיאה בקוונטיזציה, למה לי לדגום בקצב מושלם? זה כאילו אני אומרת, החלק הראשון של המערכת צריך להיות מושלם ואידיאלי, בחלק השני אני מכניסה שגיאה. ההסתכלות הנכונה זה להגיד, בסך הכל אני מרשה שגיאה מסוימת, עכשיו תחלקי אותה אופטימלית בין שני החלקים, אולי עדיף לי לדגום בקצב נמוך, אני אכניס שגיאה. אבל זה לא משנה לי, כי בכל מקרה יש לי שגיאה בסוף מהקוונטיזציה, והשגיאה הזאת כאילו תיעלם לי בתוך שגיאת הקוונטיזציה. אוקיי? אז זה משהו שאנשים לא חשבו עליו לפני, אבל זה אכן נכון, וברגע שאנחנו בונים rate distortion אנלוגי, אנחנו יכולים לשאול לכל כניסה, מה קצב הדגימה המינימלי בשביל להגיע לשגיאה המינימלית. עכשיו, אם השגיאה המינימלית היא 0, אני אחזור לקצב נייקוויסט, כי פה אני לא מניחה מבניות. אבל אם יש לי קצב ביטים סופי, אז יכול להיות שאני יכולה לדגום יותר נמוך מנייקוויסט, ואכן זה מה שקורה. אז מה שאתם רואים בגרף הזה, זה קצב הדגימה המינימלי לאותות השונים כאן, כפונקציה של קצב הביטים. אז כשקצב הביטים ילך לאינסוף, הם כולם יתכנסו לקצב נייקוויסט, אבל כשקצב הביטים הוא סופי, אני יכולה לדגום בקצבים הרבה יותר נמוכים מנייקוויסט, למרות שאני לא מניחה שום דבר על הסיגנל. עצם זה שהקוונטיזציה מכניסה לי שגיאה, מורידה ממני את הקצב בחלק הראשון של המערכת. אוקיי, עכשיו מה שגם מעניין, זה שעכשיו אני יכולה לקבל קצבי דגימה סופיים למערכות שהן לא band limited. אוקיי, היום אנחנו לא יודעים לטפל למשל בסיגנלים מהסוג הזה, זה איזשהו עוד גאוס מרקוב, אז יש לו צפיפות הסתברות אינסופית, אוקיי? ואותות כאלה אנחנו לא יודעים לטפל בהם מבחינת משפטי דגימה, כי יש להם רוחב סרט אינסופי, בהסתברות אחת, אוקיי? אבל בעזרת התיאוריה הזאת אנחנו רואים שלכל קצב ביטים סופי, יש לנו קצב דגימה סופי בהחלט. וזה הכי טוב שאפשר, אי אפשר יותר טוב מזה. אוקיי? זה מאפשר לנו גם לקבל משפטי דגימה סופיים לאותות שהם אינם חסומי סרט. אוקיי, אז זה באמת סוף התיאוריה. שאלות לפני שאנחנו עוברים ליישומים? כן. בעזרת מה אחר או שניים? בעזרת פונקציה אחרת. אוקיי. אז האם זה מפחית את הלופ?
עכשיו, אני חושבת שהרעיון הוא בהחלט רעיון מעניין. צריך להיכנס קצת לדיטה, אז אני אשמח לדבר על זה אחר כך, כי צריך לחשוב, זאת אומרת, הגבולות התיאורטיים הם לא קשורים, הם לא קשורים לאיך אני דוגמת, אוקיי? אבל הגבולות התיאורטיים כאן הם משפחות של יונים. יכול להיות שבעזרת רעיונות אדפטיביים כאלה, ולא אחידים, אני יכולה לטפל במשפחות שהן יותר רחבות מהיונים. אוקיי? כי המשפטים של היונים לא הנחתי שום דבר על הדגם, זה משפטים מתמטיים קונספטואליים. אז יותר נמוך מזה אתה לא תוכל. אבל זה נניח מבנה מסוים, אולי בעזרת דברים יותר אדפטיביים, כמו שאתה מציע, אני יכולה לטפל במשפחה מתמטית יותר רחבה. וזה יכול להיות מאוד מעניין. אז זה אני מאוד אשמח לדבר. צריך לחשוב על איזה משפחות מתמטיות לא נופלות לי תחת המבנה של היוניון, ושם אני יכולה אולי באמת להרוויח מבחינת דוגמים הדתיים. אז זה בהחלט נושא מאוד מעניין, ואני אשמח לדבר. אוקיי, אז בואו נסתכל קצת על יישומים. אז היישום אחד שהסתכלנו עליו זה באמת על הדמיית אולטרסאונד. מוטי, תגביל אותי, תגיד לי מתי. אחלה. היישום הראשון זה לאולטרסאונד. אז אולטרסאונד זה אחד מהמודליטיז שהכי אוהבים להשתמש בהם, כי כמובן הוא ללא קרינה והוא יחסית פשוט. אבל יש לו כמה חסרונות, הרזולוציה שלו היא די מוגבלת, וגם לא תמיד, זה לא קיים בכל מקום. אז מה שאנחנו הראינו זה שאנחנו יכולים ליצור תמונת אולטרסאונד מהרבה הרבה פחות דגימות ממה שעושים היום. אנחנו למעשה דוגמים ב-4% מנייקוויסט, אוקיי? זו ירידה מטורפת בקצב. וזה מאפשר לנו כמה יישומים קליניים נחמדים. אז קודם כל, זה מאפשר לנו דימות תלת-ממדית, שהיום זה מאוד מאוד בעייתי בגלל הקצב הגבוה. זה מאפשר לנו לשחזר תמונות בצורה מהירה יותר, בגלל שיש לנו פחות דאטה, שזה מאוד חשוב לבעיות קרדיולוגיות. והכי נחמד מבחינתי, זאת האפליקציה שאני הכי אוהבת, זה ה-Handheld Device, אז אני אנסה להסביר אותו. היום מערכות אולטרסאונד הן יותר קטנות מ-MRI ו-CT, אבל הן עדיין די מסורבלות. ומה שקורה, הסיבה שזה מסורבל, זה שיש לנו את המתמר, שבעצם לא עושה כלום, אוקיי? הוא עושה רק את החלק, לא רק, הוא עושה חלק מאוד חשוב, אבל לא עושה כלום מבחינת עיבוד. הוא עושה את החלק הפיזיקלי, הוא שולח את האות האולטרסאונד, קולט אותו חזרה, וזהו. הוא מעביר את האות דרך הקבל הזה, שמחובר למכשיר, לתוך המכשיר, ורק במכשיר מתבצע הדגימה, וזה בגלל הקצב הגבוה. פשוט אי אפשר לדגום בתוך המתמר היום. אוקיי? אז זה מאוד מסורבל, יש לנו קבל שהוא די מסורבל, והמכשיר הוא מאוד גדול בגלל קצבי הדגימה הגבוהים. אוקיי, בניגוד ל-MRI ו-CT שהן מערכות גדולות בגלל הפיזיקה, המכשיר הזה הוא גדול אך ורק בגלל העיבוד. מה שאנחנו הראינו זה שבגלל שאני יכולה לדגום בקצב מאוד מאוד נמוך, עכשיו אני יכולה לעשות את הדגימה ישירות בתוך הפרוב, אוקיי? כי זה כבר לא תופס יותר מדי מקום ולא גוזל יותר מדי הספק, ואז מהפרוב עצמו אני יכולה לצאת כבר עם דאטה דיגיטלי מעל כל ערוץ תקשור, מעל כל ערוץ Wi-Fi, אוקיי? כמו שעושים בכל עיבוד דיגיטלי. אני יכולה להעביר את המידע הזה לטאבלט שהרופא מחזיק ביד, בגלל הקצב הנמוך הוא כבר לא צריך מפלצת, הוא יכול לעשות את העיבוד בטאבלט, ובו זמנית אני יכולה גם להעביר את המידע הזה למשל לענן, ושם לעשות גם עיבודים יותר מתקדמים ולאפשר רפואה מרחוק ועוד הרבה מאוד יתרונות. אז בואו נראה איזשהו סרטון קצר של רופא שסורק עם המתמר כזה שפנינו במעבדה. אוקיי, זה דוקטור שי טיימן ירדן שאנחנו עובדים איתו משיבה, הוא קרדיולוג ילדים. זה הילד שהוא סורק, אז זה רגב, סטודנט שלי, שעובד על הפיתוח. אוקיי, אז הוא יגיד כל מיני מושגים רפואיים שאני לא ממש מבינה, אבל הרעיון הוא שרואים מבחינתו, הוא רואה בצורה טובה. זהו, אז ברוך השם הלב של רגב יציב ובריא. מה שאתם רואים כאן זה שאתם רואים את התמונה במסך הקרוב, אתם רואים את זה בטאבלט. ושהדיבור שלו יורדים את רגב, כן? מה? הדיבור שלו יורדים את רגב. ופה אתם רואים שהוא סורק ישר לתוך הטאבלט, וגם ראיתם את זה קודם במסך המרוחק. אנחנו יכולים להשתמש בדברים מאוד מאוד דומים ברדאר, על ידי אותם עקרונות. אנחנו יכולים לפתח רדארים שמאוד קטנים, גוזלים מעט הספק, וגם יכולים להתגבר על כל מיני מגבלות פיזיקליות. הם גם יכולים לעבוד ביחד עם מערכות תקשורת, וככה לשחרר ספקטרום ולגלות תדרים באופן מאוד מהיר. אז פה, אני לא אעשה את כל הסרט, אני אדלג פה קצת על הווליום, כי אין פה איזה שמושגים, אוי. אין פה מושגים רפואיים שמגניב לשמוע אותם. אוקיי, לא, אני תמיד אוהבת לשמוע רופאים מדברים, זה תמיד נשמע ככה. אוקיי, אז ברדאר, אני אדבר ככה תוך כדי הסרט ולא נראה את כולו. ברדאר יש לנו טרייד-אופים שהם כאילו פיזיקליים בסיסיים, כן? יש לנו טרייד-אוף בין רוחב סרט לבין רזולוציה, יש לנו טרייד-אוף בין הזמן שאנחנו מסתכלים על המטרה לבין הרזולוציה של המהירות שאנחנו יכולים לקבל,
ויש לנו טרייד-אוף בין מספר אלמנטים לבין הרזולוציה המרחבית. אוקיי? ומה שאנחנו רוצים זה בעצם לשבור את כל הטרייד-אופים האלה. אוקיי? אנחנו רוצים להגיד שהטרייד-אוף הזה לא באמת קיים, מתמטית אפשר להתגבר עליו, וזה באמת מה שאנחנו עושים עם מסע בנייקוויסט. אז כאן אתם תראו, זה הפרוטוטייפ של הרדאר שפיתחנו, זאת מערכת רדאר שהיא עובדת עכשיו בזמן אמת, ומה שאתם תראו, שוב לא נראה פה את הכל, אבל תראו פה את העיקרון, אנחנו למעשה דוגמים רק חלקים מאוד מאוד קצרים מהספקטרום, אני לא צריכה כבר את כל רוחב הסרט, ובכל זאת אני יכולה לקבל מפת רדאר ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, יחד עם קלאטר, יחד עם רעש מאוד גדול, זה עובד בתנאי שדה ובתנאי שטח מאוד טובים, תראו פה את מפת הרדאר, אנחנו מקבלים רזולוציה מצוינת, יש פה מטרות שעולים אחד על השני, ובכל זאת אנחנו יכולים לגלות אותם. אנחנו יכולים גם עכשיו לעבוד יחד עם מערכות תקשורת, בגלל שאנחנו מסתכלים רק על פסים צרים בטנדר, ואני לא צריכה כבר את כל רוחב הסרט, אני יכולה להסתכל על ערוץ תקשורת, לראות איפה יש לי חורים, אוקיי, זה הקוגניטיב רדיו, ופשוט לשדר את הרדאר רק איפה שיש לי חורים. והיופי הוא שאני מקבלת את הרזולוציה כאילו שידרתי בכל רוחב הסרט, למרות שאני לא, אוקיי? אז זה מאפשר לנו לשבור את הטרייד-אוף הזה, זה מאפשר לנו להסתכל על כמה כיוונים בו זמנית, אני שולחת כמה פולסים לפה, כמה לפה, כמה לפה, במקום את כולם לכיוון אחד, ואני יכולה לגלות כמה מפות בו זמנית, אוקיי? והדבר האחרון שזה מאפשר לנו זה להוריד את מספר האלמנטים ועדיין לקבל ביצועים מאוד טובים. אוקיי, אז אני אדלג על זה, אני חושבת שכבר הבנתם את הרעיון, הכל פה כמובן מערכות אמיתיות. המערכת האחרונה שאולי אני אדלג עליה, אני אגיד רק מהר מה היא עושה, זה המערכת של הקוגניטיב רדיו. אז גם כאן בנינו מערכת אמיתית במעבדה שהיא מסתכלת על תחום ספקטרום, זה מה שאתם רואים כאן. אז בחלק העליון כאן במסך, זה הבורד עצמו, כאן הוא בכוונה מוגדל כדי שאפשר יהיה לראות מה הוא עושה. אנחנו דוגמים פה בסך הכל ב-6% מנייקוויסט, אוקיי, קצב מאוד נמוך, ואתם רואים שזה עובד בצורה מאוד מהירה, אני אראה רק את ההתחלה ונעבור הלאה. בחלק העליון פה אתם תראו אותות שמשתנים מהר בזמן, בחלק פה אתם רואים את האליאסינג, ובחלק התחתון את הגילוי שלנו. אוקיי, אז אתם תראו, זה קופץ, ובום, זה קופץ למטה. אוקיי, אנחנו מסוגלים לעקוב אחרי זה במהירות מאוד גבוהה. אוקיי, אז הנה השקף המדובר על הסופר רזולוציה. אז עד עכשיו דיברנו על דגימה, אבל אמרנו שסופר רזולוציה זה בעצם צד שני של אותו מטבע, ואלה עבודות שאנחנו עובדים עליהן הרבה שנים עם מוטי, ובזכות מוטי התוודעתי לכל הנושאים האלה. אז באמת, כמו שאמרת, ב-2014 הנובל בכימיה היה לשבירת גבול הדיפרקציה על ידי מיקרוסקופ פלורוסנטי. אז מה הרעיון במיקרוסקופ פלורוסנטי? זה רעיון ממש נחמד, זה להגיד, אוקיי, בואו נשלוט על הפלורוסנציה של החלקיקים, ככה שבשביל לקחת תמונה אחת, אנחנו מנסה ניקח אלפי תמונות, בכל תמונה נדאג שיהיה לנו רק מספר קטן של פלורוסנטים שמנצנצים, ואם יש לנו מספר קטן, אנחנו יכולים לעשות להם לוקליזציה. נכון? פשוט מוצאים אותם וכאילו תוקעים בהם גאוסיאן, כן? ואז עושים מיצוע על פני כל התמונות, והתמונה הממוצעת כבר תהיה ברזולוציה גבוהה, כי מורכבת מהרבה מאוד חתכים שכל אחת מהם הייתה ברזולוציה גבוהה. אוקיי? אז זה היה הרעיון, וכמובן המנגנון הכימי שהם יצרו אפשר מהם לשלוט על הפלורוסנציה של החלקיקים. אז הרעיון סופר חשוב, אכן זכה בנובל. השיטה האלגוריתמית שהם השתמשו בה זו שיטה שקוראים לה פן, והיא באמת הצליחה בפקטור 10 להגדיל את הרזולוציה, שזה פקטור מאוד מאוד משמעותי, אבל הבעיה שזה נעשה על חשבון הרזולוציה הזמנית. כי עכשיו בשביל תמונה אחת אני למעשה צריכה עשרות אלפי חשיפות, אוקיי? וזה לוקח הרבה זמן, וכמובן אני מניחה ששום דבר לא משתנה בתא כשאני לוקחת את החשיפות האלה. מה זמן חשיפה? אתה יודע מה זמן חשיפה בדרך כלל? בוא נגיד, חשיפה בודדת, אני מדברים על כמה עשרות של ננוסקנד. כלומר, הכי מהר שאפשר לעשות סטורם ברזולוציה, סטורם פעם, שכל העסק הזה הוא מסדר גודל של שניות. אז אתה לא יכול לראות שום דבר חי בעצם. הכל בעצם דומה. מתמצא. ובאמת השתמשו בזה לדימות סטטית, לא לדימות בתאים חיים. על ידי הרעיונות האלה של המבניות, אנחנו יכולים עכשיו להוריד משמעותית את מספר התמונות שאני רוצה. כלומר, בכל תמונה אני מאפשרת לי יותר חלקיקים לזרוח, כן? ואני לוקחת פחות תמונות. אז שוב, יש לי את האליאסינג הזה, יש לי ערבוב, אבל אז אנחנו משתמשים בדיוק באותם כלים שאנחנו משתמשים בהם לדגימה, בשביל לחזור אחורה ולקבל את התמונה ברזולוציה גבוהה. אז כאן למשל אתם רואים השוואה בין השיטה שלהם פעם ב-12,000 חשיפות, לבין השיטה שלנו ב-60 חשיפות, ואתם רואים שזה אותה רזולוציה מרחבית, לפעמים אפילו אנחנו מקבלים רזולוציה מרחבית קצת טובה יותר, אבל לא זה האישו, כמובן ברזולוציה זמנית שהיא קטנה יותר בשני סדרי גודל, אז זה מאוד משמעותי. את אותו רעיון בדיוק אנחנו הפעלנו גם באולטרסאונד עם חומרי ניגוד, אז אחד מהדרכים לשפר את הרזולוציה באולטרסאונד זה להחדיר חומרי ניגוד לנבדק, ואפשר לחשוב על החומרי ניגוד, הרי מה זה בעצם חומרי ניגוד? זה משהו שזורם בתוך הדם. אז אם אני מסתכלת בחתך מסוים ואני מסתכלת על החלקיקים האלה שעוברים לי את החתך, זה מאוד דומה מתמטית לפלורוסנציה הזאת של החלקיקים.
ולכן מה שעשינו פה זה השתמשנו בדיוק באותה שיטה שהשתמשנו באופטיקה בשביל להגדיל את הרזולוציה באולטרסאונד. כאן קראנו לזה, יצא כזה שם מצחיק, סושי, Sparsity Based Ultrasound Super Resolution Hemodynamic Imaging. פעם ראשונה שהצגתי את זה בכנס של אולטרסאונד, אז מישהו קם והוא אמר, It sounds like a very fishy method. אז כן. זה לא, לא זאת הייתה הכוונה, אבל יצא לנו טוב. anyway, קצת קשה פה לראות על המסך, אבל אני מקווה שאתם יכולים לראות, זה הרזולוציה שאנחנו מקבלים מאולטרסאונד עם חומרי ניגוד היום, והשיטה שלנו שהיא לחלוטין פוסט-פרוססינג, אני לא צריכה לשנות שום דבר בתוך המכשיר, נותנת ממש הבחנה מאוד מאוד טובה של כלי הדם, והיום אנחנו מתחילים מחקרים קליניים עם רמב"ם, להשתמש בזה לילדים חולי קרון, שהילדים האלה צריכים כל חצי שנה לעבור בדיקות פולשניות כדי לעקוב אחרי התפתחות המחלה, ואנחנו מאוד מקווים שהרזולוציה פה תהיה מספיק טובה, כדי שאפשר לעשות בדיקת אולטרסאונד פשוטה, והם לא יצטרכו לעבור בדיקות פולשניות. אז זהו, בזה אני אסיים, אני רק אגיד לסיום, שהתמקדנו כאן בהקשרים של דגימה, או סופר רזולוציה, אבל הנושא של מבניות אפשר להשתמש בו כמובן להמון המון בעיות. למשל, בשנים האחרונות אני עובדת הרבה עם מוטי ועם אורן כהן, גם מהטכניון, על נושאים של פייז ריצ'י ולשחזור פאזה, שזו בעיה אחרת לחלוטין, לא קשורה לבעיית הדגימה, אבל גם כאן אנחנו משתמשים במבניות ובסמארסיטי בשביל לאפשר שחזור. אז למעשה, כל מקום שמידע הולך לאיבוד, אפשר להשתמש ברעיונות האלה של ה-structure ושל ה-task-based בשביל להתגבר על מידע שהולך לאיבוד, לאו דווקא בבעיות דגימה. אז בזה אני אסיים. אז דיברנו על זה שאם אנחנו רוצים לראות טוב יותר, עם דיוק טוב יותר, אבל להשתמש בפחות מידע, אז אנחנו צריכים בעצם לחשוב איזה עוד מידע יש לנו בבעיה. פה התמקדנו במבניות ובמטרה. למעשה דיברנו על שני מישורים שונים. אחד זה גבולות מתמטיים, אוקיי? כמה אפשר לרדת בגבולות המתמטיים גם מבחינת סופר רזולוציה וגם מבחינת קצבי דגימה. הפן השני הוא פן הנדסי, איך אפשר לפתח מערכות שמתגברים על כל מיני מגבלות שקיימות היום. והפן השלישי שהוא יותר עתידי, ופה אני כמובן מזמינה אנשים פה מהקהל להצטרף אלינו לחזון, זה לנסות לשלב בין הפיתוחים המתמטיים לבין הפיתוחים ההנדסיים, ובאמת להשתמש בזה, להגיע לפריצות מדעיות, בזכות זה שאנחנו יכולים לראות עכשיו דברים שלא יכלנו לראות קודם, ואנחנו יכולים לעקוב אחרי אותות שמשתנים מהר יותר ממה שראינו עד היום. אז אנחנו מאוד מאוד מעוניינים בלקחת את זה שלב קדימה לתוך דברים מדעיים, וכמובן נשמח מאוד להצטרפות פה של האנשים. כמו שאמרתי, על כל החלקים המתמטיים דילגתי, מי שזה מעניין אותו, אפשר לראות פרטים בספרים או בווב פייג', יש לנו הרבה מידע. באתר של המעבדה יש לנו את כל הדמויים, אז מי שמעניין אותו הפן ההנדסי, הוא יכול לראות את זה שם יותר לעומק, ותודה רבה לכם על ההקשבה.